קוראים לי אברהים אבו אלהווה, אני גר בירושלים בהר הזיתים, יש 8 ילדים, 38 נכדים, אין לי אזרחות של אף מדינה, אני צץ מסביב העולם בלי דרכון, והעולם עוד מקבל אותי. זה לא דרכון, זה תעודת מעבר, לסי בסי. אתה מבין? יש לי ויזה לכל המדינות של העולם. כתוב בתוך הניירות האלה, אני יליד הארץ. אני הסתובבתי במדינות ערב, ברוב אירופה, באמריקה, באנגליה, בהולנד, בכל המקומות האלה, בניירות האלה מה שיש לי. בעולם קיבל אותי, אני בקשר בין הדתות, אני מוכר בין כל השייחים ברובנים, בדרוזים, בנוצרים. אני גר בבית, המשפחה גרה 1400 שנה בירושלים בהר הזיתים, עטור. סבא שלי נפטר צעיר, רשום עליו בנשיונל ג'וגרפיק חודש 4-59, מתי היה בגיל 134. בא עיתון לאישה לבקר את הסבתא בבית, לא יכלו להגיד לה עד 120, אמרו לה 120 פלוס. אני עבדתי קשה, תקופה קצרה בבזק, 33 שנים, בגלל לא נסע לזהרות, זרקו אותי מן העבודה, אני פנסיונר לבזק. הרבה מדברים שתי מדינות, מדינה אחת, והכל, זה לא ילך. למה? עולים יביאו אותנו לחיים בו, לחיות באחד, אין לנו ברירה. חיים קשה, רק אין לנו ברירה. למה? אלוהים כתב את השם שלו על הידם שלנו. שזה יש לי חמישה, זה מילה בערבית. אומרת אללה, א', ל', ה', אללה, واحد